בוקר טוב רבותיי, אנחנו ממשיכים בכללי פסקי מרן השולחן ערוך, והכלל שדיברנו הפעם שעברה, שקיבלנו אורות מרן על פי הכלל של הראש ריב ורמב״ם. כלל שני שחשוב לדעת זה הקבלה הזו של קבלת אורות מרן, זה במה שכתוב בבית יוסף ובשולחן ערוך, ולא קיבלנו את אורותיו בשאר החיבורים. כמו בית יוסף כתב הרבה הרבה חיבורים, כמו בדק הבית, אבקת רוחל, שאלות ותשובות בית יוסף, כסף משנה, פירוש על הרמב״ם, כל זה רבי יוסף קארו כתב. ויש פעמים שבשולחן ערוך ובבית יוסף כתוב דבר אחד, ובשאר המקומות כתוב מקום כתוב דברים אחרים, יש סתירות. וגם כן יש דברים שלא כתובים בבית יוסף וכתוב בהם באבקת רוחל. האם קיבלנו דבריו כאלף פוסקים בתור הקבלה הזו? ודאי מתחשבים במה שכתוב, ודאי, אבל השאלה הוא האם הקבלה בזה. אז זה ברור אם מסתכלים בתשובות של חכמי המערב במשך כל הדורות, אמרו בבירור שרק קיבלנו דבריו בבית יוסף ובשולחן ערוך. רבי יעקב אבן צור בתשובה חלק ב' סימן תדוו, הוא אומר, אנו לא ראינו סברת בדק הבית, גם אבותינו ורבותינו. אז הוא מעיד על, על, על כלל קדום, לא ראוהו, וכשקיבלו אבותינו לדון ולהורות כסברת מרן, לא קיבלו אלא סברת בית יוסף וסברת השולחן ערוך שבאו לידם. זה מאוד ברור שרק קיבלנו, וזה היה קבלה קדומה, שרק קיבלנו במה שכתוב בבת יוסף ושולחן ערוך. רבי רפאל אהרון מונסונגו בשאלות ותשובות חיי אמרם, חושן משפט סימן א', מביא את זה. יש שאלות ותשובות של רב פתחיה ברדוגו בשאלות ותשובות נופת סופים, אורחיים סימן חף, ובזה בשם אל כביר הרב יהודה בן אתר ורבי יעקב בן צור שהבאתי. וגם רבי, מה שחשוב לדעת, שרב יומר יצחק בשאלות ותשובות, בשאלות ותשובות רבי יצחק בן ווליד בחלק ב' בליקוטי דינים חושן משפט עוד ב' גם מביא את הכלל הזה. זה חשוב, תראו שאחר כך שרבי יצחק בן ווליד כותב לא ככה במקום אחר, אבל זה מה ש, זה מה שהביא, הביא פוסקים הנ"ל, רבי שלמה בן דנן בבקש שלמה סימן מ"ב, אשר לשלמה סימן ט', נהגו העם, כללים י"א, רבי חיים דוד סררו מפז מביא את זה בסימן י"ד, ורבי שלום מסס האחרון בתבואת שמש, חושן משפט סימן נ"ב, מביא את זה בשמש ומגן, רבי יצחק חזן, ועוד עוד, עוד הרבה פוסקים והרבה מראים מקומות שאומרים, שאומרים את הכלל הזה. השאלה הוא, השאלה הוא שאנחנו יודעים שמביאים את הכלל הזה שרק קיבלנו דבריו בבית יוסף ובשולחן ערוך, ואף על פי כן, ואף על פי כן יש מקומות שמביאים שגם קיבלנו אורות מרן בתשובה, כמו ויאמר יצחק בחושן משפט חלק ב' סימן פ"א, הוא מביא לגבי מתנת שכיב מרע, ושם הוא אומר אבל גם קיבלנו הוראת המרן בתשובה, שזה סותר למה שכתב מקודם. וגם פעמוני זהב מביא את זה בתואפות ראיהם, סימן קופלות למד זין, הוא אומר, הרבי יום יצחק אומר שגם קיבלנו בתשובות. זה סתירה, ורבי שלום מסס, הוא ראה את זה ומציין על ההגאות של הספר דברי שלום, בחושן משפט סימן חף חט, שקיימלן, שרק קיבלנו מה שכתב בבדק הבית ובשולחן ערוך, ייתכן גם שרבי יומר יצחק שמה דיבר רק על נידון שמה, שזה לא סותר דברי מרן, זה היה אבקת רוחל נגד שאר הפוסקים. אבל גם זה לא כל כך ברור אצל כללי המערב, נראה מכללי המערב שרק קיבלנו ממש מה שכתוב בבית יוסף בשולחן ערוך, שאר הדברים של הרב יוסף קארו הם כמו שאר הפוסקים. אבל על כל פנים הכלל הזה וההסבר של הכלל הזה מבוסס על, על מה שדיברנו קודם, שהכוונת חכמי המערב להנחיל לנו פסקים שיוכלים ליישם אותם באופן ברור. אם מתחילים ממקומות אחרים מביאים סתירות, אז לא קיבלנו מה שכתוב לפנינו, כי תמיד יכול להיות משהו אחר. זה מאוד חשוב לדעת. אם אנחנו קיבלנו דבריו כשלא סותר,
זה דיון אחר, ואולי בזה אבא יום יצחק דיבר, וגם זה לא נראה מכללי המערב כל כך, אבל זה ודאי מתחשבים יותר. זה ברור, בית יוסף היה קדום. אבל לגבי אם זה סותר הדבריו בהפקת רוחל, לא אומרים אילו חזר בו, אילו, כי חכמים רצו להנחיל לנו כלל שאנחנו יכולים ליישם וללכת על פי דבריו, וזה המסקנה שקיבלנו דבריו רק בבית יוסף ובשולחן ערוך, חזק וברוך.